חסכונית 100 טבליות פיניש במחיר מטורף במגוון רשתות נבחרות. פיניש סטנדרט היהלום. ועכשיו, המינח ספורט במבצע אולימפי 4,444 שקלים. המינח ספורט. מחר, דרור רפאל יוצא מהבית. זה לא מונית הכסף. ונכנס למונית. זה לא מונית הכסף. ספיישל מונית. מישהו בבית. מחר, אחרי החדשות. ראית את העובר? לא, ביקשתי לא לראות. ראשון, אורנה בן דור יוצאת לגלות את המחיר הבלתי נתפס שהורים מוכנים לשלם בשביל ילד מושלם. אני ידעתי איך נראית ילדה כזאת, ואני לא רציתי את זה. הציבור הישראלי רוצה ילדים muşlamı. המרשם לילד המושלם, ראשון אחרי החדשות. Öldürmeye gelince sizi öldürmeyi çok iyi bilir. מה יש לראש ממשלת טורקיה נגדנו? בשבת תחקיר מיוחד. אושרת קוטלר בן גל יצאה לטורקיה. Siyonist adaklar kimden çekiliyor? לחשוף את השורשים האנטישמיים של האיש שלא מפסיק לתקוף את ישראל. Türkiye hiçbir zaman zalimlerin yanında olamaz. חדשות השבת עם אושרת קוטלר בן גל, שבת ב8. התוכנית משודרת בחסות ניקול, דף אפייה וצלייה רב פעמי בציפוי טפלון. ניקול, במטבח זה הכל. קאסינג קרם גלוס, צבע לשיער ללא אמוניה, של לוריאל פריז. מקסף של מורפי ריצ'רדס 1.1 כוח סוס, מורפי ריצ'רדס. בוקר בא כל כך מהר ואי אפשר יש לנו בוקר שקט ורגוע שמתחיל עם כלבלבים קטנטנים, כולל דני הענק ששמו בז, קטנטן וחמוד. סיוון, אני לא מבין בכלל מה קורה. לראשונה בישראל, כן, אני אסביר מה קורה כאן. לראשונה בישראל תערוכה מיוחדת במינה של חיות מחמד. 3,000 בעלי חיים התמודדו על התואר חיית המחמד של ישראל. בין המיוצגים בתערוכה תוכלו לראות גם את כל הקטנטנים המקסימים האלה. גם את פר הערווה המפורסם של גלעד שרון שהגיע הישר מחוות השקמים. איתנו בעניין הזה לא מעט כלבלבים וחתולים, וגם איתן אטינגר, יושב ראש ההתאחדות הישראלית לכלבנות ומנהל התערוכה. שלום לך. בוקר טוב. איך הצלחת להפוך לנו את האולפן לגן חיות? את רואה, וחבל, הייתי רוצה להביא את הזוחלים שלנו. יש לנו נחשים באורך של 6 מטר. תעזוב את הזוחלים עכשיו, אנחנו נסתפק בכלבים ובחתולים. מה הבאת לנו? יש לנו פה פומריינן, בן חצי שנה. פומריינן? פומריינן. זה קיפוד או כלב? חצי שנה. תראה איזה מתוקים. זה הכלב הזעיר ביותר, לעומת הדני ענק שאגב זכה בתערוכת ארד, שהייתה לפני חודש בתור מנצח התערוכה. רגע, לרר, תראה לנו את הדני, אל תברח לכאן. מה גובהו, מה מידותיו, שנדע? הוא מגיע בשכמה שלו למטר ו9 סנטים, ואם אנחנו מודדים את זה מהראש זה 1.29 מטר. ואנחנו לא נעשה את זה לפומרניאן המקסימים ונעמיד אותם אחד ליד השני, כי הדני נראה לי קצת כועס. לא כועס? מגינים כאן על הדני, הוא לא כועס. הדני נהיה אציל. ככה הוא שהוא רגוע. עכשיו מנצח תערוכה. הבנתי. ומה יש לה? מה זה החתולים האלה? החתולים האלה שייכים למועדון החתולים ניקה, שמשתתפים בתערוכה איתנו. השתתפו למעלה מ-200 חתולים. זה נראה לי חתול גדול השחור כאן עם הלבן. חתול ענק. עצום בגודלו. מה צריך לעשות חתול כדי לזכות? להיות יפה. פשוט מאוד להיות יפה. בעיניי כולם מושלמים פה, תראה. כן, כל אחד מתאימים אותו לגזע שלו, מחפשים עד כמה הוא קרוב לתקן של הגזע. אני רוצה פשוט, אם אפשר, להוסיף קצת על התערוכה. יש לנו שם תערוכת יונים, שקרוב ל-500 יונים יהיו בתערוכה. יונים? יונים, כן. יש לנו זוחלים, יש לנו אלפקות, יש לנו למות, יש לנו את הפר של חוות השקמים. יש לנו גמלים עם אוהל בדואי. גמלים? כן. תגידי, למי שייכים כל הכלבים האלה? למשל, הכלב המקסים. זה היתרון שזה כולם שייכים לאנשים פרטיים. אין כאן עניין של מסחר, אין כאן בעלי עסק שמוכרים כביכול חיות, אבל כל הכלבים שמשתתפים בדרך כלל הם יהיו ההורים של הדור הבא. ואני רוצה גור כזה, אני משלם. זהו, אני רוצה להראות את הדבר המקסים הזה. גור כזה בארצות הברית, עד כמה שהבנתי, עולה $5,000. תגיד לי, השקעה? איך קוראים לו? לינק. ובן כמה הוא? זה בן חצי שנה. כן.
זה בין שנה, זה 10 חודשים, וזה בין, מה שאת מחזיקה זה שנה וחצי. כמה עולה כזה דבר? $5,000 בארצות הברית. $5,000. אבל פה בארץ זה יעלה קצת פחות, אני מקווה. זה עם מע"מ או בלי מע"מ אגב? בדרך כלל עושים את זה כמו שצריך. והם מסתדרים? כולם גרים להם בשלווה ובנועם? וגר חתול עם כלב. איך באמת יש שלווה כזאת ביניהם? מאחר ובראש ובראשונה מטפלים בהם בצורה נכונה, מאלפים אותם בצורה, מבייתים אותם בוא נאמר בצורה נכונה, מספקים להם את כל המזון, דואגים לבריאות שלהם, ולכן הם נינוחים. תגיד לי גדעון, אתה זוכר מה קרה בפעם האחרונה שהגיע כאן כלב באולפן? אז לא נזכיר. כאן ישב הכלב וחרבן בנחת חרבון גדול ביוטיוב. עד עכשיו אני ראיתי 2 מיליון צפיות. 2 מיליון צפיות. עכשיו אנחנו יוצאים את זה בנס, כי יש כאן כל כך הרבה כלבים והכל שקט. אני רוצה היה פה, היינו עד עכשיו שקועים באולפן. אני רוצה להזכיר שתבואו לגני התערוכה בתל אביב, ב8 למאי התערוכה, עם ישראל מוזמן. אם אני בלי כלב גם יכול לבוא. ובוודאי שתבוא בלי כלב, מחר ומי שיכול להשתתף בתערוכה זה אנשים רק שהשתתפו ונכנסו מראש, נרשמו מראש. אי אפשר להגיע לשם עם בעלי חיים אחרים, ואני קורא באמת לעם ישראל